תודה, תודה. ביי, בוקר טוב. 8:20 עכשיו, לאחר הפסקה של 3 שבועות, יחודשו צעדות השיבה ברצועת עזה. הוועד העליון לצעדות השיבה ושבירת המצור הודיע כי זאת הצעדה מספר 83, אבל זו, כך הם אומרים או מבטיחים לפחות, תהיה עממית ובדרכי שלום לדבריהם, כדי לא לתת תירוץ למדינת ישראל לראות במפגינים. איתנו על הקו פנחס אנברי, מזרחן, חוקר בכיר במרכז הירושלים לענייני ציבור ומדינה. שלום, בוקר טוב. בוקר אור. אז האם אכן ניתן לסמוך על זה שהפעם זה יהיה בדרכי שלום? תראה, הידיעות שמגיעות על שיחות ההסדרה הן טובות יותר מהעבר, אבל עדיין אני לא רואה שאפשר לברך על המוגמר. כיוון שלישראל ישנם כמה בעיות יסודיות שחמאס בשלב הזה לא יכולה לתת, ואני לא יודע מתי היא כן תוכל לתת, כמו פירוק הטילים וכמו ביצוע הסכמי חילופי השבויים, כזה השבויים והגופות. כלומר, כל עוד הסוגיות האלה הם לא בהישג יד, אז אפשר להגיע לסיכומים זמניים וראויים, אם כי האווירה הכללית היום טובה מבעבר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש בחמאס נכונות ללכת לכיוון ישראל, יש לחמאס בעיות פנימיות של קאדרים שלא יראו בעין טובה הסכם עם ישראל, וודאי לא מהכיוון של הג'יהאד האסלאמי. עכשיו, חיצורו של אבו עטה והסכנה על חיי הנהגת הג'יהאד האסלאמי בעזה בקילות על החמאס להתקדם לכיוון ישראל, ואכן יש התקדמות לכיוון ישראל, אבל להערכתי עדיין לא ברמה מספקת. עכשיו, זו למעשה צעדת השיבה הראשונה מאז הסבב האחרון, והשאלה היא האם חמאס מעוניין בשלב הזה בהסלמה, או שהוא באמת מעוניין להשאיר את השטח רגוע באופן יחסי? כן, לא, לא, חמאס ייתן לישראל מה שהוא כן יכול לתת לישראל, וזה צעדות השיבה. וזה אחד מהעיתותים החיוביים. ולתת את העניינים האסטרטגיים, הוא לא יכול, אז הוא נותן לישראל מה שהוא כן יכול. וזה משפר את האווירה, וזה בתחום שיפור האווירה שדיברתי על זה קודם. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר איתך באמת על העתיד טיפה, והאם עדיין נמשכים מגעים באופן עקיף בין ישראל לחמאס לגבי איזושהי הסדרה ברורה יותר, האם זה עדיין קורה? כן, כן, זה עדיין קורה בוודאות. מה, איפה זה עומד? כן, כן, מכיוון שמצרים הרשתה לאיסמעיל הנייה לעבור בתחומה, בעוד בעבר היא לא הרשתה לו, והיא מנעה את כניסתו. הוא היה בקהיר והוא דיבר עם הבכירים המצרים, כבר בכירי, פה מדובר על המודיעין המצרי, כי הממשלת מצרים לא מוכנה להכיר בחמאס כבייצג של הפלסטינים, ונלווה אליו גם זיאד נחאל, הראש המנהיג הג'יהאד האיסלאמי, ופירוש הדבר שישנם מגעים. פנחס אנברי, מזרחן, חוקר בכיר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, תודה, בוקר טוב. בוקר אור.